זהו תרגיל כיתתי בעבודה שיתופית ומשתפת. מטרתו של התרגיל היא ליצור מצגת כיתתית משותפת בנושא או שהוא חדש או נושא שבתחילת הלימוד שלו. לצורך כך פתחנו מצגת בגוגל דרייב, שמנו בה את ההנחיות על כל תלמיד או זוג תלמידים לפתוח שקף משלו על ידי לחיצה על הפלוס בצד ימין. כל תלמיד ירשום את תת הנושא בכותרת, ירשום כ3 משפטים שמאפיינים את הרכיב 555, עליהם לסדר ביחד ולחוד את המצגת כך שתראה מצגת שתלמיד יכול לקרוא ולהבין. יש להם חדר צ'אט שבו הם יכולים לשוחח, זה חדר הצ'אט, נכנסים על ידי כתיבת השם, join אומרים את מה שרוצים להגיד, זה נרשם פה, כולם יכולים לראות. הפתיחה של השקף החדש על ידי הפלוס שנמצא כאן, רואים שקף אחד שנוצר, שקף שני וכדומה, זאת הדרך שלהם ליצור את השקפים. אנחנו נראה מה התלמידים צריכים לעשות כדי להיכנס לשיעור המתוקשב. אז הם נכנסים אחרי שהמורה אמר להם לעשות את תרגיל 21, נכנסים למקום שבו הם יודעים שיש את התרגילים. אנחנו רואים אותם נכנסים לתרגילים של כיתה י' 5, התרגיל הוא תרגיל 21, מעלים את תרגיל 21, יש פה את ההוראות, יש פה לינק למצגת, פותחים את המצגת, ניתן לראות שיש פה מספר משתמשים במקביל כרגע, 8 אנשים כרגע, 8 זוגות עובדים על המצגת. אפשר לראות את השקפים של התלמידים שעובדים בזוגות, רואים שהם מקליטים פה כרגע, עושה מצגת משותפת. ואפשר לראות את חדר הצ'אט שבו הם משוחחים, ואת ההנחיות של המורה, נכנס לצ'אט ונותן פה הנחיות, פה למשל הנחיה שזאת מצגת משותפת ושיש צורך שהפונטים יהיו זהים וכך הלאה. כאן אפשר לראות את התוצאה הסופית של המצגת המשותפת שהוכנה על ידי התלמידים. כל השקפים הבאים הם שקפים שהוכנו על ידם, המצגת הייתה ריקה בהתחלה. פה אפשר לראות את השקף הראשון, הוא דן במהו הרכיב, הוכן על ידי שני התלמידים האלה. יש פה תיאור, יש פה תמונה. השקף הבא הוא עדיין תיאור הרכיב 555, תלמידים אחרים, תיאור, תמונה. אפשר לראות פה את כל השקפים. יש פה מידע מפורט על הדקים, הדקים 1 עד 4, הדקים 5 עד 6, הדקים 7 עד 8, המצבים של ה-555, אפשר לראות פה סרטוטים שהם הוסיפו, אפשר לראות שהם לא הספיקו לעשות סיכום של הרכיב, אבל זה משהו שכמובן ניתן היה להמשיך אותו בשיעור הבא.